שלום. היי, קוראים לי קלאודיה, וזה קלאודסקייפ דיזיינס שלי, הכל עבודת יד שלי פה. יש לי שני סקשנס, פה זה הכל ממחזור, שקוראים לזה Re-Love Earth, שכל מקבל צ'אנס שני. זה בדים שמצאתי, ג'קדים שקניתי יד שנייה, שפעם מישהו אהב אותם ועכשיו הם קיבלו חידוש, משהו חדש עליהם. ופה יש לי את החולצות, שכל אחד הוא עבודת יד. בעצם שנכנס, אז אני בדיוק הייתי פה באמצע ציור על חולצה, זה הכל ציור. זה ההזמנה של מישהי. וזה צבע מיוחד שעובר גם תנור מקצועי ואין שום בעיה בגריסה. וכל אחד הוא משהו מיוחד שלו. אני לא עושה בדיוק אותו דבר עוד פעם. יש גם לתינוקות, לכל גיל של... יש גם מעילים וכרטיסי ברכות. ויש פה עוד. מעצבת כל מיני דברים. זה קיט שציימתי לחווה באוסטרליה של יין. אני עושה במחשב כל מיני עיצובים שעשיתי, גרביים ליודפת, כרטיסי ברכות, פעם עשיתי לפלפות, ועכשיו זה הכל שלי, כל הציורים, ואני עושה גם במחשב. והצבתי גם את ה-ABC. תמיד היה החלום שלי לפתוח חנות. ביי טל, היה כיף לראות אותך, תודה.